אני פה עם שירה, יאיר, עידן, אלי. מה הם שלושת הרגלים? המה? ראש השנה, לא זוכר מה זה רגלים בכלל. שבועות ופסח. לאן עולים ברגל בשלושת הרגלים? לא יודע. עדיין לא סגרנו מה זה הרגלים זו. בירושלים? ירושלים. המקדש. בית המקדש. איפה בית המקדש? איזה שמות נוספים יש לשבועות? קציר? חג הקציר. קציר. חג הביקורים. מתן ואז ספר. מתן תורה? כן! שלושת הרגלים הם 3 חגים בשנה בהם מצווה לעלות לבית המקדש בירושלים. חג השבועות הוא אחד מהם, יחד עם פסח וסוכות. בחג השבועות העלו 2 קורבנות. אחד היה הלחם מהחיטה הראשונה של העונה, והשני היו ביקורים, כלומר הפירות הראשונים של העונה משבעת המינים. החג מסמל את סיום 50 ימי התקופה בין פסח לשבועות, בה קוצרים את החיטה. בשבועות שמות נוספים רבים, ביניהם חג הקציר, יום הביקורים וחג מתן תורה, מכיוון שמקובל לפי המסורת